שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נהיה עם כל ענייני היום, אבל לפני כן זה. חלקכם יודעים שאני אוהבת מאוד סיפורים חסידיים. הלילה אני מבקשת לספר לכם על מעשייה חסידית שהתגלגלה לידיי, ואני בטוחה שמוסר ההשכל שלה עוד ילך איתכם רבות. מסופר על כמה אדמו"רים שהצליחו בחסדי השם לקבץ סביבם צאן קדושים. לכל אחד מאותם האדמו"רים הייתה חצר מכובדת, כמה יועצים קרובים הלוחשים על אוזנם, כרכרה מפוארת, עגלון שעמד לרשותם, והכי חשוב, לכל אדמו"ר היו שני אנשים משמשים בקודש שהיו הולכים עמו, ובכל פעם שהוא היה מדבר, היו מוחאים כף, מגלגלים עיניים לשמיים ואומרים, או, דרי בחפת מלוכים, דברי אלוקים חיים. פעם אחת גזר הצאר לסגור את כל בתי הספר בשל מגפה קשה שפשטה. הקהילה כולה רעשה, איך יפסיקו תינוקות של בית רבן מלימודם? עקרות הבית פנו לפרנסי הקהילה בבקשה שלא לסגור את החיידרים. ולבסוף החליטו האדמו"רים בעיצה משותפת לפתוח את תלמודי התורה. בכל זאת, אין העולם מתקיים אלא בזכות הבל פיהם של תינוקות של בית רבן. כששמעו זאת כלי התקשורת והצאר, התכוונו לתפוס את אותם 15 אדמו"רים, להטיל עליהם עונש כספי כבד, ומי יודע, אולי היו גם נכנסים לבית האסורים. אבל בסוף, אתם יכולים לנחש, כמו כל סיפור חסידי, נס גלוי נעשה להם, והקדוש ברוך הוא עשה שיראו הם כאחד האדם, ללא הקפוטה, ללא השטריימה, ללא הזקן והפאות, הוא גם הפך את שמם ל-15 ראשי רשויות. וברוך השם, הם ניצלו. ודברי פי, חכם חן. ועכשיו, לשאר חדשות היום. הממשלה אישרה ערב פה אחד את הסדר הפיצוי ההיסטורי לפרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. העברת פיצוי כספי למשפחות שנפגעו בשנות קום המדינה. מדובר במשפחות של 1,050 ילדים שעניינן נדון בשלוש ועדות חקירה שחקרו את הנושא במשך עשרות שנים. בסך הכל תקצה הממשלה לפיצויים 162 מיליוני שקלים. ראש הממשלה נתניהו התייחס היום לפרשה הכאובה. הגיע העת שהמשפחות שהתינוקות שלהם נלקחו מהם יקבלו הכרה מהמדינה וממשלת ישראל. וגם פיצוי כספי. אינני אומר שהפיצוי הכספי יחפר על הסבל הנורא שהמשפחות האלה עברו ועוברות. זה פשוט בלתי נסבל ובלתי ניתן לטשטוש. אני גם מבקש משר החינוך לכלול את פרשת ילדי תימן בספרי הלימוד של תלמידי ישראל. בהמשך המהדורה נעסוק בנושא בהרחבה עם הדוקטור דוב לויטן. האם כיתות ה' עד י' ישובו ללימודים, והאם זה יהיה בהסכמה? לאחר האיום במרד מצד 15 רשויות שהתכוונו לפתוח את הלימודים כבר השבוע, הערב נמסר מהשלטון המקומי כי מסתמנת הסכמה עם רשויות המדינה על פתיחה בהיתר החל מה-1 במרץ. מאוחר יותר אמר שר הבריאות אדלשטיין כי השמועות על ההסכמה אינן נכונות, וכך הוא אמר, אסור לטעות ולהקדים את השלב הבא בפתיחת המשק לפני שיחלפו שבועיים מהפתיחה האחרונה, זאת כדי לראות את השלכות פתיחת חלקים גדולים במערכת החינוך והמסחר מבחינת התחלואה. בינתיים הנוער ימשיך להיות בזום ולצפות מהצד בוויכוחים מעל לראשו. ההחלטות לגבי פורים, אף הם טרם התקבלו, אנחנו נתעדכן בעניין מיד. בית המשפט המחוזי בירושלים קבע ערב כי דיוני ההוכחות בתיקי נתניהו יחלו בחמישה באפריל לאחר בחירות לכנסת. כמו כן, השופטים דחו את בקשת נתניהו לביטול כתב האישום בתיקים 1,000 ו-4,000. עוד קבעו השופטים כי נפל פגם בהתנהלותו של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט בכך שלא נתן את האישורים לפתיחת החקירות בכתב. עוד מעט נרחיב גם בעניין הזה עם כתבנו הלל ביטון רוזן. ולעניין הבא, היום פורסם שכוח של חיל הים סיכל פעילות מול עזה שעלולה הייתה לאיים על כלי שיט שלנו. פרשננו הצבאי קובי פינקלר עם הפרטים. כלי שיט שהיווה איום פוטנציאלי על כלי השיט של חיל הים
וגם על התעבורה הימית הושמד הבוקר בידי חיל הים מול חופי עזה. בהחלט אירוע שונה מאשר אירועים שאנחנו מכירים אותם בעבר. לא מדובר במשהו שהוא לא ידוע עליו, כיוון שחיל הים עקב אחרי כליית השייט הזה הרבה מאוד זמן. בסופו של דבר, הבוקר הוחלט להשמידו, שכן הוא היווה כבר פוטנציאל אמיתי וממשי, עד כדי כך שהוא היה גם מסוכן בימים ובשעות הקרובות, ולכן הוחלט לפוצצו. עוד חדשות טובות, קיבוץ הגלויות הנרחב לא הפסיק גם בזמן הקורונה. יושב ראש הסוכנות היהודית בוז'י הרצוג אמר הערב כי בשנת 2020 עלו לישראל יותר מ-21 אלף עולים, ויש עוד כמה אלפים שמחכים לעלות. הרצוג הוסיף, אנחנו צופים גל עלייה מאוד גדול, והדבר המרתק הוא שדווקא בתקופת של משבר כלכלי, עלייה מביאה צמיחה וביקושים, וזה מחזק מאוד את החברה והמדינה. ועוד בשורה משמחת, עדנה סרוסי, שהייתה רוסתו של סגן הדר גולדין, השם יקום דמו, שנפל ביום האחרון למבצע צוק איתן, התארסה הערב עם בחיר ליבה. אנחנו מאחלים לך הרבה מזל טוב, עדנה יקרה. ולסיום, תחזית מזג האוויר, הלילה מעונן חלקית, לפנות בוקר החל לרדת גשם מקומי בדרום ובמרכז, מחר צפוי לרדת גשם, בצפון הארץ תחול עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן המבזק, ואיתנו עכשיו הלל ביטון רוזן, לילה טוב לך. היי שרה, לילה טוב. אז קודם כל בואו נדבר על פורים, כי זה הכי מטריד את כולם. איך יראה פורים? אני מבינה שהקבינט התכנס, כן. והחליט שלא לדבר על זה. אז כנראה שמחר באמת תיפול ההחלטה, ייפול הפור לגבי חג פורים הקרוב. מה קרה היום? למה הם לא הצליחו שוב להגיע להסכמות והבנות? זאת לא הייתה ישיבה רגילה, לפי מה שאני מבין, זה לא קבינט קורונה, כן היו דיונים בין השרים, לא הייתה איזושהי התכנסות רשמית, היום כן היו מספר החלטות חשובות בישיבת הממשלה, אבל פחות התעסקו בפורים. מחר באמת זה אמור להיסגר בקבינט הקורונה. להבנתי, עמדת משרד הבריאות תתקבל, וכן יוטל עוצר לילי בין השעות 21:00 עד 5:00. שמה רלוונטי עוצר לילי, אם ביום שישי למשל אפשר לעשות סעודות פורים ולהתכנס ואפילו מסיבות פורים או עד לא ידעות? אם היו שואלים את אנשי המקצוע בלבד, אני חושב שרובם היו מכריעים שבימי חג הפורים צריך להיות בעוצר מוחלט, כמו שגם הם חשבו שאת הסגר היה צריך לדחות בעוד 10 ימים מאשר פתיחתו, וכמובן שהם יגידו לך שגם לא חכם להחזיר כרגע את ילדי בתי הספר, ולהחזיר קניונים ושאר הדברים. אבל בסופו של דבר יש כאן גם החלטות פוליטיות, שחלק גדול מהפוליטיקאים רוצים לתת לפני הבחירות תחושה של חזרה לשגרה כמעט מלאה, והדבר הוא לאו דווקא נכון, מבחינה אפידמיולוגית וודאי בריאותית. אחת ההצעות, אם הבנתי של שר הביטחון גנץ, היה להטיל סגר בפורים דווקא בערים האדומות, ובדיקה העלתה שהערים האדומות הן דווקא ערים ערביות שלא בדיוק כן. חוגגות את אגב, פורים. אגב, כן, אם אינני טועה שרה, ואני כמעט בטוח במה שאני אומר, אין ערים אדומות חרדיות, ותראה מכך, מקדם ההדבקה הוא הנמוך ביותר בקרב המגזר החרדי משמעותית, והכי גבוה במגזר. כן, אבל פורים חוגגים בכל המגזרים. לא, ללא ספק, אבל זאת אנקדוטה שחשוב לדבר. כן. כאשר החרדים כיכבו במרכאות בראש אחוזי הדבקה, אז לא אחת שמענו ביקורת חריפה כנגדם. כן, אני ודאי שמעת את המעשייה החסידית שסיפרתי בתחילת התוכנית. ידיעה שהבאת ממש לפני כחצי שעה, דרישה מעניינת של מפלגת הציונות הדתית. כן, אז הציונות הדתית מחר צפויה להגיע לסנור בשומרון, וביחד עם ראש המועצה יוסי דגן, לשאת הצהרה לתקשורת בה הם צפויים להכריז על כך, שכאשר הם יהיו חלק מהקואליציה הבאה, אחת מהדרישות שלהם תהיה להחזיר את גנים, את קדין ואת סנור חזרה, אותם יישובים שנעקרו במקביל לגוש קטיף, להחזיר את ההתיישבות היהודית בהם, בהחלט בשורה משמחת. מעניין, זאת דרישה מאוד מאוד מעניינת. לכאורה, ההחלטה בכלל לסגת מאותם 4 יישובים בצפון השומרון, לא היה לה שום עניין אמיתי אל מול הפלסטינים, ויכולים לחזור לשם בכל רגע נתון. יכולים וחייבים. אז בהחלט מעניין.
עוד דבר שהבאת כאן בסיפור המרכזי, תלונה של, במשטרה של בני גנץ כנגד אלוף משנה, או תת אלוף נכון. נרי ירקוני. נרי ירקוני שדיבר היום בתקיפות, בני גנץ מגיש תלונה במשטרה. כן, אנחנו נראה את הדברים שהוא אמר, בוא נראה אותו עכשיו. ואנחנו, אם כבר יורים כדור, יורים לו כדור בבטן, ומסתכלים לו בעיניים, וזה הבדל מאוד גדול. אנחנו לא אנשים שיורים כדורים בגב של אף אחד. אז לא יורים לו בגב, אמרו לו את זה בפנים פעם ופעמיים שלוש, ועכשיו גם כותבים את זה, וכותבים את זה בלי להשמיץ ובלי שמיימינג, אלא כותבים את זה כמשהו שצריך לשקול אותו. טוב, דימוי עלוב, זה ברור שהוא לא התכוון יורים בו, אבל הוא גם חזר בו לאחר מכן. אבל הדימוי הוא בהחלט עלוב, וגנץ, כמו שדיווחת, הגיש תלונה במשטרה, מעניין מה יצא מזה. עוד קצת פוליטיקה? כן, אז גוש רק לא נעשה, אנחנו רואים איזשהו סוג של אדישות שם, לרבות יאיר לפיד, שעושה רושם שנוח לו באזור ה-18-19 מנדטים, הוא לא רוצה לפרוץ כנראה תקרת הזכוכית של ה-20 מנדטים, וכי למה? הוא מעדיף את בנט ואת צער ואת ליברמן חזקים, מעדיף שכחול לבן תעבור את אחוז החסימה, רוצה את מפלגת העבודה ואת מרץ, כדי להקים איזושהי קואליציה, והוא יודע היטב שאם בנט יהיה חלש, ובנט חלש זה אומר באזור ה-6-7 מנדטים, לא תהיה לו ברירה, אלא להצטרף לגוש של נתניהו ולהקים כאן ממשלת ימין. אגב, למה אם הוא קטן הוא ילך דווקא לממשלת ימין? בנט עם 10 מנדטים ומעלה יכול לדרוש רוטציה משולשת, אולי אפילו מרובעת באיזושהי ממשלה. אבל אולי הוא יעדיף גם להיות, נגיד שאנחנו יודעים שהחלום שלו זה להיות שר ביטחון, נתניהו כמעט בטוח שלא ייתן לו את התיק הזה. לא, אני לא מסכים. אני דווקא חושב שנתניהו כן ישמח לבנט את תיק הביטחון, במידה והוא ייכנס לממשלה הבאה ברשותו. אבל השאלה האם בנט לא יעדיף להיות שר ביטחון עם יאיר לפיד ולא עם נתניהו? לא. בגלל היחסים הקשים ביניהם. אם בסופו של דבר, בנט ניצב בצומת דרכים, בנט צריך כרגע להחליט האם הוא קודם כל איש ערכי, אידיאולוגי, ימני, והוא יושב רק בממשלה ימנית, וזה יהיה תחת בנימין נתניהו, ציונות הדתית ומפלגות חרדיות, שככל הנראה, אם לא יקרה משהו דרמטי, יהיה להם 61. או שהוא מחליט להדיח את נתניהו ולהגשים אולי את חלומם של הרבה משמאלני ישראל, וללכת ביחד עם לפיד, עם גדעון סער ועם שאר השותפים שם, וזה כנראה יקרה אם בנט יהיו לו מספר דו-ספרתי של מנדטים, והוא ירגיש שהוא יכול לדרוש את ראשות הממשלה, שזה אלה בהחלט אחת משאיפותיו. הלל ביטון רוזן, כרגיל, כיף לדבר איתך, תודה רבה. גם איתך, לילה טוב. טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים עם הפרשנים שלנו. שבנו אליכם, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר עם הפרשנים שלנו, אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לרוני רימון, יועץ אסטרטגי. לילה טוב. לילה טוב. בואו נדבר רגע על קבינט הקורונה ועל הממשלה הזו שלא ממש מצליחה להגיע להחלטות. אנחנו יומיים לפני פורים, ואני מבינה שכחול לבן בין השאר גרמו לכך שלא ידונו היום בהחלטות לגבי פורים. אתרה, איך את רואה את הדברים? זה לא שונה מההחלטות שהתקבלו בחנוכה, זה לא שונה מההחלטות שהתקבלו גם בפסח. יש כל הזמן הערכות מצב, ובעקבותיהן גם ההחלטות משתנות. זה נכון ששוב פעם, וזה נורא מרגיז, שוב פעם מגיעים לדקה ה-90 וקבלת ההחלטות, וההחלטות מתקבלות רק בערב החג עצמו, למרות כל התכנונים של האנשים, אבל זה נהיה סוג של שגרה כזאת, אז אולי כבר או שאנשים יתרגלו, או שאפילו אפשר להגיד שזה בכוונה. כן. זאת אומרת שבאמת אנשים לא ידעו מה עד הרגע האחרון מה הם יכולים לעשות, ואז בעצם ירצו להישאר בבית. רוני, ככה אתה גם רואה את הדברים, או שאולי בכחול לבן מחכים לאיזשהו רגע או מנסים לקבל איזשהו הישג פוליטי מזה שהם דווקא מקשים על הממשלה? אני אגיד ככה, הממשלה הזאת קיבלה החלטה אחת טובה בנוגע לקורונה, או יותר נכון ביצוע נכון של החלטה אחת, וזה להביא את החיסונים. אני כמובן לא מקל ראש בזה, זאת החלטה דרמטית. ולסבור את השמיים. שאר 100 החלטות שהממשלה הזאת קיבלה הן החלטות מאוד מאוד גרועות, גם במהות, גם בעיתוי,
וגם בעצם בחוסר היכולת לקבל החלטות לפעמים לא פופולריות, הרבה מאוד החלטות פוליטיות. בקיצור, אם למלא החיסונים, אני חושב שהייתה קורית פה קטסטרופה הרבה יותר גדולה מכפי שקרתה עד היום. אוקיי, למרות שאני לא רוצה ממש להיכנס איתך לזה, אפשר לדבר גם על הסגרים שנעשו, על החלטה לסגור את השמיים יחסית די מהר, על פתיחת המלוניות, אני חושבת שהיו החלטות כן נכונות בדרך, גם השמיים, אם אפשר לבקר את חלקם. אני חושב שהשמיים היו פתוחים הרבה זמן, מדי, כל מי שרצה יכול היה להיכנס לישראל, ודרך נדבג עברו מוטציות של הקורונה, והרבה מאוד אנשים שנגועים בקורונה, זה פשוט בעיניי ניהול כושל של כל המהלך הזה, למעט הנושא הדרמטי של החיסונים. אוקיי, הם יגידו לך שזה קשור גם להחלטות משפטיות שלא נתנו וכולי, אבל עזוב, זה לא הסיפור. אני רוצה לשאול אם היום, כשאנחנו יומיים לפני פורים, והעובדה שכחול לבן לא הסכימו לדון בעצם במתווה של איך יראה החג הזה, אם יש פה איזשהו ניסיון להשיג הישג פוליטי. ברור, חד משמעית, זה אפילו לא שאלה, זאת אומרת, זה הייתה ההתנהלות לצערי של כחול לבן לאורך כל השנה האחרונה. אגב, לפעמים הם גם הצליחו, זאת אומרת, הרבה מאוד מהדברים, למשל, את צמצום הסגר ופתיחת המסחר, זה היה בזכותם, וזאת נקודה בעיניי שהיא עומדת לצידם, בטח גם הלחץ לפתיחת מערכת החינוך. אבל ברור שהיום, שאלת ההגבלות בפורים ולנסות להרוויח כמה שיותר שיהיה פתוח, זה בסוף אנחנו נשלם על זה את המחיר, וכחול לבן ישלמו על זה בעצמם את המחיר. זאת אומרת, אם בפורים, ואנחנו זוכרים את פורים של שנה שעברה, שהיה לפחות תחילתו של כל הגל הזה של הקורונה, בטח והיינו בסגר הכי חריף שהיה פה בפסח, ועכשיו אנחנו שוב פעם באותה מתכונת, ויכול להיות שבמקום שנהיה בפסח בני חורין אמיתיים, נמצא את עצמנו שוב פעם בסגר חריף, וזאת כן. התוצאה שאף אחד לא רוצה להגיע. אני רוצה רגע לשאול אתכם על האסטרטגיה של גנץ. גנץ בעצם אומר, אל תתקפו אותי, ותכף נראה גם ונדבר על התקפות שיש כנגד גנץ, אל תגרמו לי להיות מתחת לאחוז החסימה, אל תקראו לי בעצם לרדת מהבחירות, כי אני זה ששומר על נתניהו גם בממשלת המעבר, כדי שבסופו של דבר נתניהו לא יעשה מה שהוא רוצה, ואני מתלבטת איתכם בשבילו, האם זה בעצם קו נכון, האם זה יביא לו מנדט עם הדבר הזה של תנו לי לשמור עליו בממשלת מעבר, רוני? אני חושב שמה שיביא לו מנדטים היא העובדה שאם הוא לא יעבור את אחוז החסימה, אז למחנה רק לא ביבי תהיה בעיה רצינית. גם ככה התוצאות הן קרובות אחת לשנייה. אם גנץ יאבד למחנה הזה שלושה וחצי מנדטים, אז יש להם בעיה מאוד רצינית. הוא עכשיו עושה את מה שמבחינתו הוא היה צריך לעשות במהלך כל הקדנציה המשותפת שלו עם נתניהו, וזה לעמוד על שלו. עכשיו, יש מקרים שבהם הוא עומד על שלו, וזה נכון, ויש מקרים שזה בניגוד להיגיון. למשל, לגבי העניין של פורים, אני חושב שצודקת הממשלה, צודק משרד הבריאות, הרי מתוכננות המון מסיבות והמון אירועים, והעם בישראל הוא לא ממושמע בלאו הכי. ואני חושב שכל מי שיעצור את העניין הזה של הסגר בלילות, יפגע בבריאותם של תושבי ישראל. ולכן עכשיו, אני חושב שזה כן, לא צעד נכון. בוא נתייחס לכותרת שאנחנו רואים כאן על הסיכול הממוקד לגנץ, מכתב קצינים שקורא לו לרדת מהבחירות, יש לנו גם את אותו קטע וידאו שהראינו לפני כן, של תת אלוף נרי ירקוני שאומר, אנחנו לא יורים לאנשים בגב, אנחנו יורים בבטן ומסתכלים לו בעיניים, וטקסטים באמת לא מתאימים, נגיד את זה ככה. אתרה, איך את רואה את הלחץ הזה שמופעל על גנץ? אגב, כשזה בא מצד קצינים, אולי זה כואב יותר לרמטכ"ל לשעבר. אותם קצינים חתומים על מכתב לפני שנתיים, שהתפרסם בידיעות אחרונות, גם שהם קוראים לו לבוא ולשאת ולעמוד בראש המחנה,
ולהחליף, כמובן, זאת המטרה, את ראש הממשלה נתניהו. אז יכול להיות שבאמת הם היו שם, ולכן כל המוטיבים האלו על ירי, שבאמת הם ממש לא מחליקים בגרון, בטח לא במדינת ישראל. ואז כשהוא נכשל, כשהוא היה טוב להם, אז הוא היה שם, ועכשיו כשהוא נכשל במשימה, אז הוא כבר לא טוב להם. זה הפוליטיקה, ואותה אנחנו מכירים, אני חושבת שהיא אכזרית יותר, אולי במחנה השמאל, בגלל גודל הציפיות, ואולי ככה גם גודל האכזבות. מצד שני, אני רואה שבני גנץ ממשיך להיות על 5 מנדטים בסקרים, אז יכול להיות שיש משהו שאנחנו לא יודעים, שאנחנו לא מבינים, שאנחנו לא רואים, איך יכול להיות בסוף, כמעט 130 אלף או 140 אלף אנשים עדיין בוחרים להצביע לו. כן, שזה בהחלט מעניין, ויש כבר מפלגות, חולדאי הבין שלו, ואופר שלח הבין שלו, ועדיין באמת הסקרים מחמיאים לגנץ. רוני, תתייחס לזה, וגם אם ברשותך תתייחס לעצם העובדה שקצינים מוציאים מכתבים פוליטיים. לא סיימנו עם תראי, הדבר אלי, הזה? תראי, אני חושב שאנחנו הפכנו למדינה, לא הפכנו, אלא היינו תמיד, אגב, מדינה יותר מדי מיליטריסטית, שמקדשת את דעתם של קציני צבא וכדומה, ואני רוצה לענות להם, למרות שהייתי חייל פשוט, אני רוצה לענות להם במטבע הצבאי שכל כך הם אוהבים להשתמש בה, והיא שלא משאירים פצועים בשטח. מה שהם עושים עכשיו, הם לוקחים את גנץ כשהוא במצב הלא טוב שלו, אחרי שבעצם הוא היה מאוד מאוד חזק וכדומה, ואגב, רוב מצביעי כחול לבן, אני בדקתי את זה בסקר לפני שנה, כן. היו בעד שהוא ייכנס לממשלה עם ביבי. ועכשיו, פתאום כולם, אני לא רואה את כל האנשים האלה, באים ויוצאים לטובתו של גנץ. יש פה צביעות, הקצינים האלה לפי דעתי פשוט הופכים אותו לסוג של סמרטוט שלהם, שכשהוא היה טוב אז תמכו בו, עכשיו כשמצבו פחות טוב הם נוטשים אותו, זה בניגוד לכל הערכים של צהל שהם כל כך מקדשים אותם. כן, בוא נראה דברים שהוא אמר בהתייחסות לדברים שאמרו לו, הנה. אבל מה אתה אומר על האנשים האלה שאומרים, אנחנו אוהבים אותך ואומרים לך, תפוש? אני אומר לאנשים האלה, התבלבלתם, אתם יורים בי מהרתק. כשאנחנו מסתערים על יד בצבא, הם כולם אמורים לדעת את הסיפור הזה. יש חיפוי, הוא יורה על היד, יש מי שמסתער על היד. אני מסתער על היד, הם התבלבלו, במקום לעזור לי או לחפות על היד. כן, יהיה מעניין כמה ימים שעוד נותרו לנו עד הבחירות. אני רוצה התייחסות ממש במשפט של כל אחד מכם להחלטה של 15 ראשי הרשויות לפתוח גם בלי החלטה ממשלתית את בתי הספר לכולם. מטרה. ראשי הרשויות הם עוד לא להבנתי פוליטיקאים, ובטח לא כאלו. את לא יודעת כמה הם פוליטיקאים. הם עוד לא פוליטיקאים, הם לא נבחרי ציבור, את יודעת, בכנסת ובממשלה, אז הם יכולים לעשות, את הלחצים שלהם, זה עדיין לא מקנה להם שום סמכות לפעול נגד חוקי המדינה. הם יכולים כמובן להפעיל לחצים כמה שהם רוצים, וזה לא, בכלל לא קשור להעברת הסמכויות לשלטון המקומי. אם זה מה שהם חושבים שיעזור לזה, אז הם טועים, הפוך. ככה הממשלה תחזיק כמה שיותר את כל הסמכויות שיש לה בידיה. רוני. אני חושב שזאת פשוט אנרכיה. גם אם יש לך את הביקורת המוצדקת ביותר לדעתי וכדומה, לא חשוב. בסוף היום מי שמחליט זה הממשלה, ומי שמחליט זאת הכנסת, ואני חושב שהם צריכים לכבד את ההחלטות האלה, כי אחרת זה ממש מוביל לאנרכיה, מחר בבוקר כל אחד יעשה מה שמתחשק לו. ברור, אבל לא אף אחד לא יתקוף אותם כמו שתקפו רבנים חרדים שנחשדו בתמיכה בהשארת על אחת כמה וכמה, נכון, את צודקת ב-100%, ועל אחת כמה וכמה הם לא צריכים לנצל את זה כדי לעשות דין לעצמם. יש מדינה, היא קובעת, משרד הבריאות, הממשלה, ראש הממשלה, והם צריכים לכבד את זה, גם אם זה מאוד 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 לא מוצא חן ביניהם. רוני רימון, עטרה גרמן, נעמתם לי מאוד, תודה רבה ולילה טוב. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.